מה האיום יותר גדול, הפלסטינים, העולם הערבי או איראן? לפי דעתך. איראן. אוקיי, למה? לא יודעת, כל הזמן הם מפחידים אותנו באטום הזה, אז אני כבר לא יודעת. טוב, זה בחדשות עכשיו. כן, אז אולי זה מה שיש אצלי בראש. מאוד יכול להיות. אבל נגיד אפילו לפני 5 שנים, 10 שנים, זה גם... תמיד איראן זה היה, תמיד זה היה מרחף. אוקיי. מה האיום הכי גדול על ישראל היום? הערבים, פלסטינים או איראן? האיראני. אתה איראני. האיראני. למה? עושים את כל הבלגן. למה? ככה, כי זה המצב, לא אוהבים אותם עכשיו. הם לא אוהבים אותם, אבל אתה איראני אמרת. לא, אני מציאותי, אני אומר את האמת. מה האיום יותר גדול, הפלסטינים, הערבים, העולם הערבי או האיראנים? של איראן. למה? כמו הגרעינים וכל הדברים האלה. אני חושב שיש להם יותר עכשיו. מה האיום יותר גדול? איראן, המדינות הערביות או הפלסטינים? איראן. למה? איראן זה לא רק עם ישראל, זה עם כל העולם ביחד. יש לה את האיום על כל העולם ביחד. כן. כנ"ל. כן? כנ"ל, בהחלט. אוקיי. הפלסטינים הם לא איום על ישראל? הם בעוד כמה שנים הם יהיו איתנו ביחד. אוקיי, איך? הם יהיו איתנו ביחד. איך הם יהיו איתנו ביחד? לא תדע, הכל טוב. והם יקרונה את כולם. מה, יש לו איזה תקציב לפלסטינים? לא תדע, כמו בית הדפוס שמדפיס שטרות יכול לעמוד 24/7. אוקיי. כסף למדינה יש. מה זה איום יותר גדול, הערבים, פלסטינים או איראן? מבחינתי? כן. איראן. כן. גם... אוקיי, למה? אני יכול להגיד בתור חייל לדוגמה שאם זה, כאילו מזה אנחנו הכי חוששים, כאילו לא חוששים, מתכוננים לזה הכי הרבה. לא חוששים ממה? כאילו פחות קטע של חשש, יותר קטע של מוכנות יותר גבוהה. אוקיי. וזה מה שלא צריך מתאונו עבודה יותר קשה. איראן. אוקיי. אתה מדבר מתוך, כאילו, בצבא, למה מתכוננים יותר? לכולם. אני חושב גם אוכלוסייה. אני כאזרח יכולה להגיד שאיראן כן, אני חוששת, יש לה איום יותר כבד עלינו. פלסטינאים וערבים, אני חושבת שאפשר לחיות ביחד, פשוט אלה שיושבים גבוה לא מבינים את זה. כרמיאל סובבת למעלה מ10 כפרים ערבים ואנחנו מסתדרים מצוין, אני חבל שאת זה הם לא רואים. מזה אני לא חוששת, ערבים ופלסטינאים לא מפחדים. מה האיום יותר גדול? הערבים, פלסטינים או איראן? אני חושב שהערבים. ערבים, כאילו עולם ערבי או פלסטינים? הפלסטינים. הפלסטינים, אוקיי, למה? כי עם האיראנים מסתדר. למה? כולם עכשיו, עד עכשיו כולם אמרו איראן. איראן מסוכן, אבל מה שעושים להם שם הם לא רוצים להתעסק איתנו. אוקיי, אז למה הפלסטינים יותר מסוכנים? למה הם יחליטו פתאום לעשות אינתיפאדה, מה תעשה? למה מה? שלא יחליטו לעשות פתאום בלגן. כאילו... רגע. כאילו מדינה שלא מגיע להם. אוקיי, אז המדינה, לא רק הטרור, כאילו. לא, לא הטרור. אוקיי, אז המדינה הפלסטינית זה האיום. הבנתי. מי איום יותר, מאיים יותר על ישראל, איראן או על הפלסטינים? איראן. איראן? כן. למה? פלסטינים זה לא איום. אוקיי, למה הם לא... די, כמה שנים אפשר לאיים? לא, הם יכולים לפגוע בך, אבל הם לא יכולים לאיים עליך מבחינת... טכנית, הם לא יכולים להיים עליך. אין להם צבא שיכול להתמודד איתך. אוקיי. ואיראן, כן. איראן, כן. אוקיי. אז מה כדאי לעשות עם איראן? מה שביבי עושה זה נכון? לא. כאילו? אוקיי. לא, אבל צריך לתת לאמריקאים, לעולם לעשות. אנחנו קטנים מדי, אנחנו... מי אנחנו? אנחנו כאלו בעולם. קטנים. לא שאנחנו לא מסוגלים. דרך אגב, אנחנו מסוגלים. אבל... אתה יודע, עדיף שהעולם יעשה את זה. אוקיי. הסיכון של איראן זה לא רק אנחנו. כל העולם המערבי, אירופה, אותו סיכון. מה האיום יותר גדול? הפלסטינים, העולם הערבי או איראן? לפי דעתך. שנאת חינם שיש לנו במדינה. בעולם. לאו דווקא הפלסטינים. אוקיי. בעולם. אנחנו לבית ישראל. גם בעולם, לא רק פה. חינם בעולם, ברור. אוקיי. על סינה זו הבעיה. החוסר פרגון אחד לשני, החוסר הדדיות, קבלת האחר. חוסר ישראליות, אחד נגד השני. אוקיי. אבל מה, כי שאלו, איראן, פלסטינים או ערבים?
כאילו העולם הערבי. מי זה, אם אפשר ל... אני חושבת שאיראן. אתה מגביל את ה... ברור, זה ששאל מגביל, לא אני. אני חושבת שאיראן הרבה יותר. טוב. מה מה? איראן מאיימת על כל העולם, לא רק עלינו. אנחנו יודעים להסתדר עם הפלסטינים. אוקיי. כאילו זה אומר שנסתדר. אנחנו, כן. לא, לא ברע, כאילו... ממש לא, אנחנו אחים, אנחנו גרים יחד, הכל בסדר. יש הרבה שמסתדרים היום, גם במסחר, גם בהכל. יש כאן ערים שהם יחד, משותפות, וחיים ביחד, ונהנים ביחד, וכיף ביחד. מה האיום יותר גדול, הפלסטינים, ערבים או איראן? אני חושב שהאיראנים. איראנים. איראן, כמובן. אוקיי, למה? כי זה מעצמה. הם יותר חכמים, הערבים זה בטוח. הם מה? יותר חכמים. יותר חכמים מהערבים. יותר מקורבים לכל האנשים החכמים. יש להם כסף. כסף אתה קונה הכל, אז יש להם איום יותר גדול. אני חושב, קודם כל אנחנו יודעים שיש את הנושא הגרעיני. זה לא צחוק, יודעים את זה, וזה לא קלישה. הפלסטינאים קרובים אלינו מאוד, גבולית, קווית, לא משנה שגם לאיראן אפשר להגיע לכל מקום, אבל יותר קל לטפל בהם. ומי זה היה השלישי? ערבים בכלל, כאילו. סוריה, עיראק. אני דווקא חשבתי בהתחלה שזה יהיה דמוגרפית, זה יגמור אותנו. ערבים של פה, של ישראל. כן, חשבתי שזה יגמור. אוקיי, ערב ישראלית, כן. אבל איכשהו אני מכיל את זה ואני אומר שזה אין מה לעשות. אני יודע שאנחנו על זמן שאול. אני יודע את זה. אני תמיד אומר לילדים שלי עוד 50, 60, 70 שנה. לא יהיה מדינה יהודית? לא. מאיזה בחינה? דמוגרפית? כן. אוקיי. וזה מטריד אותך. אותי כן, אבל את הדור הבא, לדעתי, אנחנו עוד נחיל את זה, נהיה פה ונעבור את זה איכשהו, אבל אני רואה את זה. למרות שאני מסתובב בכל מיני מקומות, אני רואה את הדור הצעיר של הערבים, שהוא מאוד מאוד מערבי, מה שנקרא לזה. אני תולה תקוות בהם, אולי הם יכילו משהו אחר. אוקיי, אפשר, אתה חושב שאולי עם הדור הבא של יהודים וערבים ביחד... כן, אבל אתה יודע, תמיד כשיש, איך אני אקרא לזה, מגדרים, אתה צריך איזה ניצוץ. ניצוץ קטן שזה יתקלקל. אוקיי. אנחנו במקרה, אני במקרה חיפאי, אנחנו גדלנו עם הערבים מגיל אפס. עכשיו, הילדים שלי, שיהיו בריאים בני 30, 25, שומעים ערבי, וואו, חושבים, אבא ערבי, מלא, ישר דם, רצח. אמרתי, לא, הם גם בני אדם. אבל אנחנו גדלנו איתם, הם ניזונים מהתקשורת של הערבי ש... זה מסוכן, כאילו. מסוכן מאוד מאוד מאוד. וזה הולך ונהיה יותר חמור מבחינת הדור שגודל. For those of you who want to support me on Patreon, you can become a patron, and if you give $25 or more, I will send you behind the scenes footage of all the places that I am. You'll be able to see when we ask people, how we ask people, all the dynamics that happen that you don't get to see in the regular videos. So see below for the Patreon link.